מה קורה אנשים? בסרטון הזה אני רוצה להראות ולהדגים לכם ממש מהשטח איך אנחנו מתכננים, מקימים ומפעילים אירועים וירטואליים והיברידיים עם מספר מצלמות, אורחים וירטואליים ושידורים נפרדים לרשת ולמסכים באולם, באירוע הפיזי. נצא להדגמה בשטח ומיד אחר כך אראה לכם איך לבנות תרשים זרימה של כל הרכיבים במערכת, שלא רק שיקל ויזרז את זמן ההקמה שלכם בשטח, אלא גם יעזור לכם למנוע תקלות כמו פידבקים של אודיו, לופים של וידאו ועוד דברים מלחיצים ולא נעימים. ייתן לכם תמונה אמיתית של מה מחובר למה ולמה. הנה זה בא. שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו כאן באירוע של ironSource, ואני רוצה לעבור על הדברים, להראות לכם איך אנחנו עושים אירועים היברידיים, אירועים וירטואליים. יש לנו כאן את המיקסר סאונד שלנו, שלמעשה מקבל את כל הסורסים של הסאונד, אם זה מיקרופונים של דוברים, אם זה סרטונים, כל דבר שקשור לסאונד עובר ומסונן ומנוהל דרך המיקסר הזה. אחרי זה יש לנו את עמדת המולטי-ויו שלנו, למעשה שכאן אנחנו יכולים לראות כל מצלמה ואיפה היא נמצאת, ולבחור איזה מצלמה אנחנו רוצים שתצא לשידור. יש לנו גם את השלט מצלמות PTZ שלנו, שאנחנו יכולים למעשה לשלוט באופן רובוטי על המצלמות, שזה מאוד מאוד נוח. יש לנו את הנתב עצמו, נתב הוידאו שלנו, שמקבל את כל הסורסים של המצלמות לתוך הנתב, ואנחנו יכולים לבחור איזה מצלמה תיכנס לשידור ואיזה לא. יש לנו את מחשב השידור שלנו, שזה הוויירקאסט, שלמעשה בעזרת הוויירקאסט אנחנו מעצבים את השידור, בוחרים איזה סרטונים ישודרו ובאיזה רקעים, וזה מאוד מאוד נוח. יש לנו גם מחשב וויירקאסט גיבוי, למעשה הנתב מחובר לשני המחשבים, שאם חלילה מחשב השידור נופל מסיבה כזו או אחרת, יש לנו גיבוי מיידי ואנחנו לא מפספסים את השידור. כאן יש לנו את המשדרים האלחוטיים שלנו, למעשה יהיו לנו צלמים על גימבל שהסתובבו ברחבה של האירוע, ואנחנו דרך המשדרים נקבל את התמונה לתוך הנתב ונוכל לבחור מתי אנחנו רואים את הצלמים שנמצאים בשטח, מתי אנחנו רואים את הצלמים שנמצאים פה. כאן אתם יכולים לראות את הסורסים הנוספים שיש לנו, יש לנו את הקאונטדאון למשל, וכמובן את המוניטור שאנחנו יכולים לבחור איזה מהסורסים נכנסים לשידור. יש לנו את המחשב זום שלנו ומחשב גיבוי, שבעזרת המחשב זום אנחנו גם משדרים לכל העובדים בכל העולם את מה שקורה כאן, וגם מקבלים מהם סורסים לתוך השידור, שאנחנו בוחרים מה מהם ייכנס ומה לא. יש לנו כאן את הסוויץ' שלנו, של לומינקס, שלמעשה מקבל קו 100 על 100, 100 upload, 100 download, סיב אופטי שהזמנו במיוחד, ולמעשה מספק אינטרנט לכל המחשבים שנכנסים ויוצאים מהשידור. המחשב הזה זה למעשה המחשב שמשדר לרזולום. כמו שאמרתי, אנחנו לא רק משדרים לרשת היום, יש לנו פה גם הרבה מאוד מסכים, ואנחנו משדרים גם במעגל סגור לתוך האולם את מה שאנחנו מחליטים. יש לנו פה את עמדת הרזולום ואת דניאל שיושב על עמדת הרזולום, ולמעשה בוחר מה ייכנס לשידור במסכים ומה לא, ואנחנו יכולים לבחור מה ייכנס לשידור לרשת ומה לא. כך אנחנו יכולים לשלוט באופן נפרד לחלוטין בין מה אנחנו משדרים למסכים ואיך אנחנו מעצבים את זה, לבין מה אנחנו משדרים לרשת. זה הכל, נתראה בקרוב. אז אחרי שראינו איך הכל מחובר ועובד בשטח באירוע אמיתי, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בונים תרשים זרימה שעוזר לנו לתכנן את העבודה לפי הצרכים של האירוע לפני שאנחנו מגיעים לשטח, על מנת לאפשר הקמה זריזה ויעילה עם כל הגיבויים הנחוצים למקרה של תקלה לא עלינו. מי שרוצה לקבל את הקובץ, את קובץ ה-PDF עצמו של התרשים, יכול להשאיר שם ואימייל בתגובות ונשלח לו את הקובץ. אוקיי חברים, אז זה תרשים הזרימה של האירוע שעשינו ל-ironSource ב7 בתל אביב. כמו שראיתם מקודם בסרטון, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן כל מיני קווים בכל מיני צבעים, וכאן במקרא אנחנו יכולים לראות ש-HDMI זה כחול, USB זה כתום, אודיו זה אדום ו-Network זה תכלת. ככה שאם אני מנסה לדעת מה זה הקו הזה, אני יכול לדעת שזה קו שקשור לאודיו. הקו הזה קשור לוידאו. הקו הזה קשור ל-USB. זה לאינטרנט, נטוורק. ככה מאוד קל להבחין בכל התסבוכת הזאת מה קשור למה מיידית. אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן את מצלמות השידור שלנו, שתי מצלמות PTZ, A7S3 שנותנת את הלונג שוט, ועוד שני צלמי גימבל עם HDMI אלחוטי כמו שראיתם בסרטון, שאנחנו יכולים להחליט לשלב מתי שאנחנו רוצים. הצלמים מסתובבים באירוע עצמו ואנחנו משלבים אותם בשידור. כל המצלמות מחוברות ל-Atem Extreme שמקבל את כל הסורסים, ואנחנו יכולים לבחור איזה מצלמה נשדר ומתי.
איך אנחנו יכולים לעשות את זה? יש לנו כאן את המולטי-ויו, את המסך שאנחנו רואים את כל המצלמות בו זמנית ובוחרים איזה תמונה מתאימה לנו באותו רגע נתון. אנחנו או הבימאי שכמובן מנתב את המצלמות. אנחנו מקבלים גם אודיו, סאונד מהמיקסר ישירות לאטם, וככה אנחנו יכולים לשלב גם את הסאונד ולבחור את הדיליי, לעשות את הסינק הנכון בין האודיו לתמונה. האטם מחובר בכבל USB למחשב השידור, לוויירקאסט. וויירקאסט זה תוכנה דומה ל-VMix למי שמכיר. מחשב השידור מוסיף רקעים, גרפיקות, כל דבר שאנחנו רוצים כמו לוגו, ומעצב את התמונה בצורה שאנחנו רוצים לפני שאנחנו שולחים אותה לשידור. אתם יכולים לראות שהאטם מחובר לעוד וויירקאסט, מחשב בקאפ, שבמידה ומחשב השידור נופל, יש לנו מיד מחשב גיבוי. לא רק למחשב השידור יש לנו מחשב גיבוי, יש לנו גם מחשב גיבוי לזום. בגלל שאנחנו משדרים בסופו של דבר את הכל לזום, אז אם מחשב זום אחד נופל, אנחנו מיד יכולים לעשות ספוטלייט פשוט על המשתמש השני, והשידור ממשיך כאילו לא קרה שום דבר. אפשר לראות שאנחנו הוספנו כאן גם עוד 3 מחשבים, שכל אחד מהם יש לו תפקיד. למשל המחשב הזה הוא מחשב זום בשיחה אחרת, שלמעשה מזמין אנשים מחול לתוך השיחה. כל מיני אנשים שנעמו מכל מיני משרדים בעולם, יכלנו לשלב אותם גם למסכים באולם וגם לשידור עצמו. אתם יכולים לראות שהמחשב הזום למשל מפוצל על ידי HDMI גם לרזולום, שזה מחשב שאחראי על השידור למסכים באולם, וגם לשידור עצמו, למעשה לעוד נתב שיכול להכניס לוויירקאסט, למחשב השידור, איזה סורס שאני רוצה, או את הזום, או למשל צילום שהיה לנו ישירות מהטיים סקוואר, עם לייב ויו, עם משדר אלחוטי. כל מה שאנחנו רוצים אנחנו יכולים לבחור אם לשלוח את זה לרזולום, למסכים באולם, למחשב השידור, או לשניהם ביחד. אתם יכולים לראות שמיקסר הסאונד של השידור מקבל את המיקרופונים האלחוטיים של הנואמים, של הדוברים, ולמעשה שולח את הסאונד במיקס מיינוס לתוך האטם מיני אקסטרים, למעשה לשידור. למה מיקס מיינוס? כי אני רוצה לבחור מה אני שולח לשידור ומה לא, כדי לא לשלוח משהו פעמיים או לייצר פידבק או כל דבר אחר. לכן שלחתי דרך יציאת עזר אוקזילרי מהמיקסר לתוך האטם מיני פרו, ואז אני יכול לבחור במיקסר עצמו מה יישלח לשידור ומה ילך למשל אך ורק לרמקולים של האולם. גם מהרמקולים של האולם אני מקבל פיד, למעשה מהמיקסר של האולם אתם רואים DJ only שנכנס לתוך הסאונד מיקסר שלנו, של השידור, ואני יכול לבחור אם אני רוצה לשלב אווירה קצת של מוזיקת רקע בתוך השידור שלי. כמו שאתם רואים רשמתי פה DJ only, פה aux mix minus. הדברים האלה מאוד מאוד חשובים בשטח, שאתה לא ממש זוכר ואתה לחוץ ויש לך הרבה דברים על הראש והכל כתוב לך בצורה מסודרת, הדברים רצים הרבה יותר מהר ואנחנו חוסכים הרבה לחץ ותקלות. אתם יכולים לראות שלמעשה כל המחשבים מחוברים לאינטרנט סוויץ'. אתם רואים, יש לנו פה כבל נטוורק שמחובר לכל מחשב ומחשב דרך האינטרנט סוויץ', ולמעשה הזמנו אינטרנט מיוחד, קו סיב אופטי מיוחד, 100 על 100 סימטרי, 100 אפלוד ו100 דאונלוד, שלמעשה מחובר לתוך האינטרנט סוויץ' שלנו ומזין באינטרנט איכותי וחזק את כל המחשבים. כמובן היה לנו גם סוויץ' עם אינטרנט גיבוי, אבל זה האינטרנט שלמעשה הזין את האירוע, זה היה הקו הראשי שהזין את כל המחשבים. חברים, אני יכול לדבר על התרשים הזה עוד הרבה, אבל הפוינט, העיקרון הוא זה שחשוב מאוד לתכנן. חשוב מאוד לשבת ולתכנן את האירוע כמו שצריך, כשאתם רגועים בבית, במשרד, באולפן. אנחנו יכולים לראות אם עשינו איזושהי טעות, אם אנחנו צריכים להוסיף משהו. אני יכול להגיד שלמשל המולטי-ויו הקטן הזה זה משהו שלא היה, אבל אז שעשיתי את התרשים קלטתי שאני לא יכול לראות את כל המחשבים האלה בעת ובעונה אחת ולהחליט מה אני רוצה להעלות לשידור ומה לא. אז מעבר למולטי-ויו של המצלמות, הוספתי גם מולטי-ויו לסורסים הנוספים שאני מכניס לשידור, וכך היה לי הרבה יותר קל בשטח. אני יכול להגיד לכם שאני עושה את זה עם תוכנה שנקראת Pages, תוכנה של אפל שמקבילה לוורד של מייקרוסופט, או כל תוכנת מעבד תמלילים חינמית שאתם רוצים. תעשו את זה, זה פשוט, זה נוח, זה חינמי, וזה מייצר לכם המון שקט ומונע תקלות בשטח. בהצלחה. דרך אגב, צירפתי לינקים לכל הציוד שראיתם בתיאור הסרטון כאן למטה. הלינקים הם אפילייט לאמזון, כך שאם החלטתם לרכוש משהו, תמכתם בערוץ מבלי שזה עלה לכם אגורה. אז למה לא? חברים יקרים, אני סני דארי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לשתף את המסר, הידע והאומנות שלכם בצורה הטובה ביותר ברשת. אצלנו תמצאו סרטוני הדרכה, סקירות מוצרים, טיפים וטריקים חדשים מעולם האודיו והווידאו. אז אם אתם בעניין, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב.
כאן למטה. אני מזכיר לכם שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה של סרטונים, פלייליסט, בנושא הצילום והלייב סטרימינג, שהתמקדו בחלקים שונים בשרשרת הצילום והשידור. אני מקווה שנהנתם ולקחתם ערך מהסרטון. שתפו אותי איך אתם משדרים לייב, מה האתגרים שאתם מתמודדים איתם, אולי נוכל לעזור. ואם הגעתם עד לכאן, לחצו חזק על כפתור הלייק, הרשמו לערוץ והפעילו פעמון. אני זמין בתגובות הסרטון ומבטיח, אמיתי, לענות על כל שאלה. סני דהרי מאודיוטוקס, נתראה בקרוב.